ישראלים חפים מפשע, מאות ישראלים חפים מפשע, נרצחו אתמול על ידי חמאס באכזריות, רק כי הם ישראלים, רק כי הם יהודים. עוד לא ברור כמה נחטפו אל תוך רצועת עזה, וכמה מהם עדיין בחיים, והתמונות והסרטונים איומים, מחרידים, והלב נשבר, פשוט נשבר. למעלה מ-1,000 ישראלים נוספים נפצעו, חלקם במצב אנוש, ואלפי רקטות ששוגרו מרצועת עזה שיתקו את החיים במדינה שלנו, ויש פחד, יש אלבון, יש כעס, ואין מצב רוח לפנצ'ים. זה לא זמן לבדיחות, זה זמן להתאבל. זה זמן לעזור לכל מי שצריך עזרה, זה זמן לאסוף את השברים ולהילחם ולשקם את הצבא שלנו ואת ההרתעה שלנו ולגרום לחמאס לשלם את כל המחיר על מה שהוא עשה. אבל לא הממשלה הזאת, לא קבינט ביטחוני שחברים בו איתמר בן גביר ובצלאל סמוטריץ', לא ממשלה שחברים בה גולדקנופ ודוד אמסלם ושלמה קרעי ויריב לוין, לא ממשלה שחברות בה גלית דיסטל ומאי גולן ואורית סטרוק ומירי רגב, לא הממשלה של נתניהו, לא הם. הם לא יוציאו אותנו מהמצב שאליו הגענו, הם במידה רבה דרדרו אותנו אל המצב הזה. ממשלה שהפקירה אתמול לגורלם הנורא את הישראלים בבארי ובסדרות, באופקים ובניר עם, כבר 9 חודשים, מפקירה את כולנו, את כל אזרחי ישראל. הם פגעו בדמוקרטיה שלנו ובלכידות שלנו ובכיס שלנו ובביטחון שלנו. הם קראו את החברה שלנו, הם החלישו את הצבא שלנו. ממשלה שהבטיחה משילות, שהבטיחה ביטחון. המחדל הביטחוני הנורא שראינו אתמול אולי לא התחיל עם הממשלה הזאת, אולי לא קרה רק כי הם הוציאו את צהל מעוטף עזה ושלחו אותו לשמור על מתנחלים ביהודה ושומרון, אבל הוא קרה אתמול, ולא במקרה. אנחנו ישראלים, אנחנו כבר קמנו ממצבים קשים, וגם הפעם אנחנו יכולים להתגבר ולנצח. כל כך הרבה ישראלים טובים מתגייסים עכשיו ותכף ילחמו בעזה, לא מגיעה להם, לא מגיעה לנו הממשלה העלובה הזאת, ממשלה שהופכת אותנו לדיקטטורה מזרח תיכונית מושחתת, ממשלה שדואגת לראיס שלה ולשרים שלו ולמקורבים שלהם, ומפקירה את האזרחים, מפקירה אותנו. אין להם לא את החוכמה ולא את קור הרוח כדי לחלץ אותנו מהמצב הזה, אין להם לא את הידע ולא את הזכות המוסרית להחליט על החיים שלנו. הדבר היחיד שאנשים האלה יכולים לעשות עכשיו לטובת הישראלים שנחטפו לעזה, ולהתחלף איתם בעסקת שבויים.